א' ב' חיות, כתבה ריקי זקן. א' ב' וג' אריה, ברווז, גמל, ראשונים הגיעו לגן. ד' וה' דוב והיפופוטם הגיעו גם. ו' וילון הגן נפתח. ז' ח' וט' זאב חתול וטווס נכנסו, אמרו שלום לכולם. יוד כף למד, ינשוף כפסה למור, היכנסו כולכם לגן, לא צריך לדחוף. מם, ממה, פועה הכפסה, פוחדת מנון, נמר, הגיע. סמך עין פה, סוס וגם עורב, ופרפר שמעופף. צדיק צפרדי המקפצת, אגן פתוח בשבילכם. קוף הקוף פותח דלת, לרש ושין, ראם ושואל, נכנסים. ותה תרנגולת סוגרת, יום טוב לכולם אומרת.